או לחילופין, בן אדם שנקלע למקרה מאוד ספציפי של רגש שלילי, והוא פשוט נקלע לרגשות ושוכח את ההיגיון. זאת אומרת, איך במצב, נקרא לזה חירום במקרה הכי קיצוני, בן אדם יכול לפנות אל ההיגיון ואז בעצם להירגע? קודם כל, אתה צריך לשאול אותי, זה עצה ראשונה. אמרת, מה אני מציע? אז הנה שאלת אותי, עכשיו תסתכל. עצה שנייה, שים לב מה שאלת. אתה אמרת, איך בשעת חירום הוא יכול לברוח להבנה שזה אחד. אז התשובה היא שזה כבר טעות בגישה. אם הוא יחכה לשעת חירום לברוח, אז זה לא יעבוד לו, אוקיי? בן אדם צריך להיות איש אמת. הוא לא יכול לזגזג, להגיד, תקשיב, אני מבין שזה ככה, אבל אני חי אחרת, ואם זה מה שציק לי, אז אני... אתה צריך להיות איש אמת. מה האמת? אחד במוחלטות. עכשיו אני אומר לך בוודאות של 100%, קודם כל מדובר פה על עניין של הבנה. המערכת הרגשית היא לא נפרדת מהמערכת השכלית, למרות שהרבה אנשים רוצים להאמין שהיא נפרדת, היא לא נפרדת, אוקיי? הרגש והשכל מחוברים אחד לשני. מה שאתה מבין, ככה אתה חווה. אין פה, אין אפשרות לסוף את זה אחרת. ההבנות שלך הם אחראים לרגשות שלך. זאת אומרת, שברמה הלוגית לא יכול להיות שהבנת משהו ואתה מרגיש אחרת. אין אפשרות. עכשיו, אתה יכול להגיד, אבל הבנתי, הבנת לא בשלמות. מה זאת אומרת? זאת אומרת, אם אתה מבין שהכל אחד, אבל לא בשלמות, אתה גם תחווה את האחדות בדיוק באותה כמות הבנה שהבנת שהכל אחד. עכשיו, מה זה אומר בפועל? אז מה אני יכול לעשות כדי להבין יותר? התשובה היא פשוטה. אתה עכשיו נגיד יכול להוכיח לי, אתה נגיד יכול להוכיח לי לוגית שהכל אחד, אבל בפועל אתה לא תחווה את זה. למה? כי אתה יכול להוכיח לי לוגית שהכל אחד באיזה מישור תיאורטי כלשהו, אבל לא ברמה היומיומית, אוקיי? אם אתה תהיה מסוגל לקחת את אותה סיטואציה שבה אתה חווה קונפליקט רגשי, ושם בשכל שלך להוכיח שזה אחד, אז שם אתה גם תחווה שזה אחד. הבנת אותי? זאת אומרת, אם מבחינתך אתה יכול להוכיח שהכל אחד, כי ככה הפיזיקאים אמרו, אז אין קשר בין העולם של הפיזיקאים לעולם של מישהו שצועק עליך ברחוב, אוקיי? אבל אם אתה מסוגל ממש בשכל שלך להבין למה כשמישהו צועק עליי ברחוב זה טוב כמו מישהו שמשבח אותי ברחוב, למה זה אותו דבר? כנ"ל לגבי כל סיטואציה וסיטואציה. אז אם בשכל אתה מבין את הסיטואציה שהיא אחד, אז אתה גם תחווה אותה שהיא אחד. והדרך שלך לדעת האם הבנת את האחדות, האם באמת הבנת את האחדות, זה לפי מה שאתה מרגיש. ואני אגיד לך יותר מזה, גם אם אתה מרגיש טוב תמיד, אתה צריך לשאול את עצמך, האם תיאורטית אני יכול להרגיש לא טוב? תתרכז. נגיד שאתה כל השבוע אתה בהיי, בסדר? ואתה אומר, רגע, כבר הגעתי לאחדות או לא? מאוד פשוט, פשוט תשאול, קודם כל אם יש לך ספק לא הגעת, כאקסיומה, בסדר? בלי לבדוק, אני אראה לך דוגמה. מה שאתה צריך לעשות זה לעצום את העיניים, ולנסות לשאול את עצמך, האם יכול להיות דבר אחד רע בעולם, שאם הוא יהיה לי אני לא ארגיש מספיק טוב? כאילו, תנסה לדמיין את השואה, תנסה לדמיין את התרחישים הכי קטסטרופליים, האם גם בהם אני ארגיש שהכל אחד? כי אם לא, זה אומר שעוד לא באמת הבנת שהכל אחד. הבנת חלקית, לא הבנת על הכל. זאת אומרת שכל זמן שיש דבר אחד במציאות, שעוד לא הבנת למה הוא אחד, אתה גם לא באמת תחווה את האחדות. אני אגיד לך יותר מזה. האחדות היא נכונה באחדות. מה זאת אומרת האחדות באחדות? הכוונה היא, האחדות היא נכונה לא חלקית. האחדות, הנכונות, הרעיון של האחדות הוא לא נכון רק במקרים מסוימים, הוא נכון בכל הנושאים, מה שנקרא, הוא אין סוף באופן אינסופי. אין סוף, אין סופי. זה לא שהוא אין סוף בתחום מסוים, הוא אין סוף בכל הנושאים, אוקיי? מה זה אומר? זה אומר שאם לדוגמה עכשיו אתה שומע שני אנשים שמתווכחים על משהו, ואתה מבין בשכל שלך את הוויכוח ביניהם, אתה לא בחוות אחדות. אני מדבר ברצינות. אתה צריך להגיע למצב שלך שכל כל כך גדול, שכשתשמע שני אנשים שאומרים שתי דעות הפוכות, בשכל שלך אתה תבין שהם אומרים את אותו דבר, על כל תחום בעולם. אם אתה קח את כל הוויכוחים התיאולוגיים, את כל הוויכוחים המדעיים, אחד אומר, יש יקומים מקבילים, אחד אומר אין, אחד אומר, יש אלוהים, אחד אומר, אין אלוהים, אחד אומר, יש תכלית, אין תכלית. הכל אקראי, הכל דטרמיניסטי, לא משנה. אתה צריך להבין בשכל למה זה בכלל אותו דבר. אם תבין למה זה אותו דבר, תחווה שזה אותו דבר. לא תבין למה זה אותו דבר, לא תחווה שזה אותו דבר. אתה אומר שאני צריך, אני אמור לראות ששניהם צודקים ושתיהם טועים בזמנית? זה אותו דבר. זה אותו דבר. להגיד ששניהם צודקים ושניהם טועים, זה אותו דבר. אוקיי? אם זה לחילופין, אם זה ביחד. להגיד שכל הדור כולם טועים ולהגיד שכולם צודקים, זה אותו דבר. הרעיון הוא שאתה צריך להבין למה זה אחד. אתה צריך להבין כשמישהו אומר לך שתי דעות שונות. נגיד, יש אלוהים, אין אלוהים, הוויכוח הזה. יש משמעות לחיים, אין משמעות לחיים, בסדר?
כל זמן שאתה עדיין חווה את השאלה, יש משמעות או אין משמעות, אז אתה עוד לא באחדות. כי אתה בשכל שלך עדיין חווה נפרדות, אתה עדיין חושב שיש הבדל בין יש משמעות לאין משמעות. אבל אם אתה, יש לך מספיק שכל, אתה אומר, רגע, מה זה משמעות? מה זה אין משמעות? מה זה יש משמעות? אתה תתבונן, אתה בסוף תמיד, רגע, זה בכלל אחד. כשהוא אומר יש והוא אומר אין, זה רק ביטויים שונים של אותו דבר. ואז אתה גם תחווה ככה. הבנת את התשובה? זאת אומרת, אם אתה לא חווה ברמה הרגשית, זה בגלל שהשכל לא מספיק גדול. ואיך להגדיל אותו? פשוט תחפש מה בעולם נראה לך שונה, ותנסה להבין בשכל שהוא אחד, ואז אתה גם תחווה את זה. האם למשל אני מפחד שחברה שלי נסיעה היום, אז אני אומר שאני אצא איתה. אז מה, זה כאילו, אני אמור להבין שאם כן או לא, זה אותו דבר, אלא אותו דבר. קודם כל, בגלל ששאלת, שאלת האם אתה אמור להבין? כן. קודם כל, כן. מה שאתה חושב, אני אומר הפוך, בסדר? כי עיקרון. כי אם אני אסכים איתך, זה לא יקדם אותנו, נכון? אז אני אומר הפוך. עכשיו תבין, אתה צריך להגיע להשתוות מוחלטת. אתה יכול להגיד שזה מדע בדיוני, שזה לא אפשרי, שאין דרך. עכשיו זה סיפור אחר, קודם כל תבין. האושר שלך לא יכול להיות תלוי בשום דבר בעולם. לא ייתכן שאם יהיה ככה, תהיה מאושר, אם לא, לא תהיה מאושר. זה לא ייתכן, זה בלתי אפשרי. אין דבר כזה, זה לא מקובל. מי אמר שזה לא מקובל? אתה. איך אני יודע? מה זאת אומרת? אולי בן אדם יגיד לו, כן, אני רוצה להתפשר, שפעם אני מוכן להתפשר, שיהיה האושר שלי כן יתלו בדברים. איך אני יודע? עכשיו אני אומר לו, אתה אמרת שאתה לא רוצה את זה. איך אני יודע? כי באת לפה. הרעיון הוא שהאדם אף פעם לא מאושר. לא משנה מה עושה, הוא לא מאושר. למה הוא לא מאושר? כי הוא רוצה להיות מאושר בלי תנאים. לא משנה מה תיתן לבן אדם, קח בן אדם, תגיד לו, תכתוב כל מה אתה רוצה, תיתן לו. אולי הוא מאושר. כל אחד שדמיין, שיעשה רשימה כל מה שהוא רוצה, ותן לו, אולי הוא מאושר, לא משנה מה. למה? כי האדם רוצה להיות מאושר בלי תנאים. זאת אומרת, מי אמר שהוא רוצה להיות מאושר בלי תנאים? אתה. איך זה בא לידי ביטוי? בכך אתה אף פעם לא מאושר. כי אתה מחפש להיות מאושר בלי תנאים. ומתי תהיה מאושר באמת? מתי תפסיק לחפש את האושר? כשתהיה מאושר בלי תנאים. שאז תהיה מאושר באמת בעצם. כאשר תהיה מאושר באמת, אז תפסיק לחפש את האושר, אוקיי? ולכן, קודם כל, כאקסיומה כן, אתה צריך להיות מאושר בלי תנאים. הבנת את הנקודה? עכשיו אתה יכול לשאול, איך לחוות את זה? בכל זאת, דברים מחייבים אותי. אז רגע, קודם כל הבנת שכעיקרון אתה צריך להגיע להשתוות מוחלטת, כן, על הכל, גם... אתה צריך להגיע למצב שלא משנה, תכתוב את כל הדברים שנראים לך רעים, גם אם הם יהיו לך, אתה צריך להיות מאושר. עכשיו, יותר מזה, תכתוב את כל הדברים שנראים לך טובים, תדמיין שיש לך אותם, תדמיין כמה טוב אתה מרגיש, עכשיו תדמיין את הדברים הרעים, שיש לך אותם ואתה מרגיש טוב, להיות לפחות טוב כמו שיש לך את הדברים הטובים. לא שאתה צריך להתפשר, לא שאתה צריך לשתוק, לא, אתה צריך ממש לחוות אחדות מוחלטת בין הטוב לרע. שלא תהיה תלוי במה שקורה מבחוץ, זה הרעיון. מה שאתה אומר זה גם אסיר בשואה צריך להיות מאושר, למרות שכל הסובב פה... ברור, לא? כל התנאים שלו זה... למה לא, דרך אגב? למה, כי הולכים להרוג אותו? קר לו, ולא... קר לו. את הפעמים הבסיסיים אין לו, זה... אני אגלה לך סוד, כל בני האדם קר להם. גם שעכשיו אתה קר לך. קר לו זה... זה לא, מה? לא, קר לו זה רק... לא, אבל אתה הזכרת את זה. אבל אתה הזכרת את זה, נכון? לא, אז זה שקר לו, יש לזה משמעות או אין לזה משמעות? יש לזה הרבה משמעות. לא. זה שהוא רעב, יש לזה משמעות. כולם רעבים בצורה כלשהי תמיד. נכון או לא נכון? בן אדם אף פעם לא מגיע בדיוק למינון מדויק, תמיד איכשהו אתה רעב. ואם אתה לא רעב פיזית, אז אתה רעב רגשית למשהו, תמיד. בסדר, אז הוא רעב מאוכל, ואתה רעב מזה שאתה רעב לכסף, הוא רעב לאהבה, והוא... בדרך אגב זה לא בהכרח יותר טוב, אתה יודע, אתה יכול להיות רעב למה היה טוב בשואה, מה היתרון של אנשים שבשואה, מה יש להם שאין לנו, לא לנו. לי יש, בסדר? מה יש לאנשים בשואה של אנשים שלא בשואה? לדוגמה, משמעות לחיים. אומרים שכאילו בשואה הרסו לך את משמעות החיים, אבל זה לא כל כך נכון. בשואה יש לך הרבה יותר דרייב לחיות. יש לך הרבה יותר משמעות, יש לך הרבה יותר חזון, יש לך יותר... הרבה אנשים שהם נפצעים אומרים, עכשיו התחלתי להאריך את החיים. כל צד, זה רק צורה, זה לא משנה. הוא מראש היה צריך למות בכל מקרה, מראש משפחתו היה צריך למות בכל מקרה. בכל מקרה, גם אם הוא לא היה מת, אז הוא היה רעב מסיבה אחרת. כל דבר יש לו, זה רק צורה של המציאות, זה לא מעבר. האם זה נכון או לא נכון? זאת השאלה היחידה. אה? לא, אז תחשוב בהיגיון.
נו, מה אתה אומר? אני חושב שקודם כל אתה צריך את הצרכים הבסיסיים, ואחר כך משם אתה יכול להתפתח. זה לא... מעבר, כמו ש... קודם כל, מי מגדיר מה זה הצרכים הבסיסיים? בוא נגיד שאתה צודק, איך נדע? אוכל, אתה יודע... מי מחליט שזה בסיסי? כמה אוכל אתה צריך? בוא נגדיר. לא, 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 אנחנו עכשיו... אי אפשר להגדיר את זה, לא, בטח מישהו יכול להגדיר את זה. לא, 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 תחפש אותו, בוא נחפש אותו. תקשיב, כל הגדרה שתגדיר, אני אשאל אותך למה דווקא הגדרה הזאת. תבין משהו, אנחנו עכשיו מדברים על הגדרת האושר. אני טוען שאין שום תנאי לאושר. אתה לא יכול להגיד, בתנאי שיש לי אוכל. היום שאלו אותי שאלה, אנשים שמתעסקים בבעיות נפשיות, כי בן אדם אומר, יש לי בעיה נפשית, יש לי בעיה נפשית. מה זה הרעיון של בעיה נפשית? כאילו מה ההבדל בבעיה נפשית לבעיה פיזית? והאמת היא, מה שעכשיו אני אגיד, שמצד האמת אין הבדל בבעיה נפשית לבעיה פיזית. מכמה סיבות? עכשיו אני רק אתן נקודת מחשבה. כי גם בעיות פיזיות הן בעיות נפשיות. בעולם שחולה סרטן, אין לו בעיה בריאותית. כאילו הבעיה שלו היא לא שהוא חולה סרטן, הבעיה שלו שהוא לא רוצה להיות חולה סרטן, אוקיי? זה הסיפור. עכשיו גם זה נראה לך מוזר, אבל זאת האמת. הבעיה היא לא בזה שהוא חולה סרטן. כולם פה חולים, עכשיו כולם פה חולים סופניים. אתה חולה סופני. אתה לא חולה סופני. אתה חולה סופני. בדרך אגב, אתה עושה יותר מאמצים לשרוד מאשר אדם חולה סרטן. כי הוא עושה טיפולים כימותרפיים שנה. אתה יום יום עובד ואוכל כדי לשרוד, להילחם במחלה הסופנית שלך. יש לך מחלה סופנית שהגוף שלך מאבד אנרגיה כל כמה שעות צריך לאכול. יש לך מחלה סופנית כזאת, אתה יודע. כאילו אם אתה לא תאכול כמה, אתה מת. כאילו זה מיידי. תבין? נגיד, איידס, אתה תמות עוד כמה שנים, אבל זה מחלה סופנית. נראה אותך שלושה אם לא אוכל, אתה מת. אוקיי? אתה משקיע הרבה משאבים. תבין, עכשיו, העניין זה הגישה למחלה הסופנית, לא המחלה הסופנית, זה פשוט מיתוס. אמרו שמישהו שהוא חולה סרטן, זה כאילו סוף העולם. והוא לא אמת בכל מקרה. אז ועכשיו הוא לא חולה במחלה סופנית, גם עכשיו הוא חולה במחלה סופנית. זה פשוט מיתוס כזה, אתה יודע, מסיבות כאלה ואחרות. החליטו שצריך להילחם במשהו, אז הוא בא לכם מחלת סרטן, בסדר? זה לא משנה, זה מה שאני בא להגיד, השאלה היא זה בגישה. רבי נחמן פעם אמר, מה יש לדאוג על פרנסה? אנשים מוטרדים, מה יהיה נתפרנס? הוא אומר, הלא, אין חשש, כי אם שמה ימות. והלא בין כך צריך למות. מה אתה הכי גרוע? מה יכול לקרות לך הכי גרוע? הכי גרוע שתמות, איך אני צריך למות? מה אתה לחוץ כל כך? אז תמות 10 שנים קודם. נגיד שעכשיו תחיה עד גיל 100, אוקיי? זה נקרא שהארכת הימים? עכשיו בוא נלך עכשיו, נעשה מכונת זמן וניסע 1,000 שנה קדימה, בסדר? בני כמה אנשים אמותו? בני 200, נכון? עכשיו אם אתה מת בגיל 100, זה נקרא שהארכת הימים? מת בקיצור ימים. נכון או לא נכון? זאת אומרת... אה? כן, מת צעיר, הבן אדם מת צעיר, בגיל 100, תראה איזה צעיר מת, תראה איזה מחלה, איתה לו מת בגיל צעיר. מה שאני בא להגיד, אין לזה באמת משמעות, אין לזה משמעות, אנחנו כאילו יוצרים לזה משמעות, מסיבות כאלה ואחרות. אז רק, למה יש משמעות? אם הכל, אם זה לא משנה, אם אתה פה, אתה שם, מה כן משמעותי? אז אני אענה לך. קודם כל, השאלה לא מה כן משמעותי, האם משהו משמעותי. אתה מניח שמשהו משמעותי, ואז אתה שואל, אז מה משמעותי? מה חושב שיש משמעותי? אולי שום דבר משמעותי. אחרי שאני מקשיב, ושומע שזה לא משנה אם אתה נמצא במחלה סופנית או שאתה זה, אותו דבר. אז איפה כן המשמעות? מי אמר שיש משמעות? אני לא אומר שאין דרך אגב, אני רק שואל מי אמר שיש. אתה מניח שיש, ואז אתה אומר, אז מה כן משמעות? רגע, לא יכול להיות ששום דבר אין משמעות. לא, לא, אולי יש שום דבר אין משמעות. בוא נניח שיש משמעות למשהו. בוא נבדוק. אני אתן לך את התשובה בסוף. התשובה בסוף ששני הצדדים נכונים. מצד אחד, לכל דבר יש משמעות. איך שהתחלתי בהתחלה, אתה רוצה ששם בתקרה יהיה צבע ורוד, זה הדבר הכי משמעותי בחיים. הכי משמעותי. מצד האמת, אם אומרים לך או להשמיד את כדור הארץ, או צבע ורוד, ואתה רוצה צבע ורוד, צבע ורוד. למה? כי זה הכי משמעותי. אני מדבר מצינות, לא צוחק. מה שאתה רוצה, זה הדבר הכי משמעותי בחיים. כי למה? כי זה מה שאתה רוצה. ככה אני רוצה להכי משמעותי. מצד שני, שום דבר לא משמעותי. שניהם נכונים. עכשיו, אם אתה תבין את זה, אתה תחווה את זה. לא תבין את זה, תסתבך. זה משמעותי או לא משמעותי? כמה זה משמעותי? האם ייחסתי לזה מספיק משמעות או לא? כמה משאבים אני צריך להקדיש לזה? אתה כל הזמן תהיה בספקות. האם אולי זה יותר משמעותי ואני צריך להקדיש יותר? אולי לא. אין ספקות. אבל אם אתה תבין פעם אחת שכל המשמעויות האלה, עם כל הכבוד להם, הם
לא משמעותיות בשום צורה, ואף על פי כן יש משמעויות, אז תקח גם תחווה את המציאות.